אני מכין שוקו עם הרבה תוספות כאלה, כמו קצפת או מגרית שוקולד. מאוד טעים. ישיבה עם בני דקל. מטומטמת. אחד עליו. שמע, איך אני מפנק את עצמי? אני עושה לי אמבטיה בבית, מלא בועות צבון כזה וזה, שוכב לי, נרגע, שם מוזיקה של בטהובן כזה ברקע וזה. אתה יודע, מקשיב, נרגע, חושב לי על דברים טובים, עד שאני נרדם, כמעט טובע ואז הולך. ואז כל היום שלי הולך חלק. מכין תה צמחים ורואה קומדיה רומנטית. קורא לביסלי. שהמורה לא באה לבית ספר. מה הכי מרגש אותי? נראה לי תמיר בן עזרא אולי? כן, תמיר בן עזרא. חנוכה סילבסטר 2015! מה הכי מרגש אותי? לעמוד על בימת טומורלנד ושארדול מציג אותי. לא, יש משהו יותר. עופר פאקינג אנגל. לא, יש משהו יותר טוב? נו. בפורום. חזק. עומד בפורום וכולם מריעים לי. אתה יודע מה אני רוצה לעשות? נו. אני רוצה שיהיה לי גורים כאלה וכלבים קטנים, הם הכי מרגשים לי בעולם. אני בא כזה לגדל אותם, לטפח אותם, ואז הם יהיו כלבי שמירה בפורום. אתה יודע מה הבעיה? אתה יודע מה הבעיה? כשהם קטנים אתה מוחץ אותם מרוב שאתה אוהב אותם, אז הם מתים. כן. בלי ספק מקום ישיבה. את התיק של דורה. עידן. חורין. אבל מה? את המסד אני חושב. מה הייתי לוקח איתי? שמרדף. זה, תקשיב, אתה שם אותו ככה מול השמש, הוא גם עושה לך אש, אתה גם יכול לשים בתוכו פירות כאלה, את כל המיץ של הקוקוס, זה יהיה ענק. ואת עופר, גם את עופר יכול לתת. מה זה? את הקולה שהביאו לי בערב חלום הלחם. הייתה קולה טובה. לאה מהספרייה. שיהיה מאוד מצחיק וגם מגניב. אש, חזק, מטורף. גודל הציפייה, כגודל ההכנה. מה אני מצפה? אני אגיד לך מה אני מצפה? מה אתה מצפה לו? שהסילבסטר ישרום, שיתקתק, שלא יהיה פשלות, כמו אצלנו ואצלכם. שמע, אני מצפה שערן וביסלי לא יעלו תמונה מביכה לפייסבוק. זה מה שאני מצפה. אבל זה רק אני. וגם שלא יראו את הצלוליטיס שלו. כן, שמע, אני לא מבין. רק אל תעלו ערומים על הבמה. זה הכל. זה הכל. כי ערן לא מתאים לרעום על הבמה. כן, אבל לא, באמת, מצפים לכם יש ציפיות, אז אל תחשו. כן. בעיקר מאלון. כן. תכלס, מדברים פה על שכבה לא מדהימה, שכבת רגל. נבוא כדי להראות נוכחות, אבל אתה יודע, תכלס נראה לי יהיה לא מדהים. ביד מה אפשר לצפות מהשכבה הזאת? אף פעם לא יכול להיות להם ערב טוב, זה פשוט לא עובד. צריכים להוריד אותם. שוק. Bonfire!